מאיפה אתה? מה אתה עושה פה? לא יודע, באתי להסתובב, הלב משך אותי לפה, אתה יודע, אינטואיציה. טוב, רגע, בוא נזכה קודם כל את התיק. אני מודיע לך שאתה עצור, חשד להתפרצות וגניבה. כל מה שאתה אומר, מרגע זה ואילך, חשוב לשמש נגדך בבית המשפט. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע